אוקיי, עכשיו אני... לא, רגע. היום אני אלמד אתכם איך להכין אקוואקווה דה לה רומא. נו, הדבר הזה שעושים. תסתכלו. מה אתה עושה? לא רואים כלום. אני יודע. הם יודעים שעושים את זה. מתחילים את זה ככה, עושים את זה. ככה עושים את זה, עושים כאילו משולש. עושים משולש כזה. אני אראה לכם איך עושים אקוואקווה. תסתכלו. עושים ככה. עושים משולש. אוקיי? אחר כך עושים עוד משולש. כאילו 4 משולשים. הנה, אני אראה לכם. ככה עושים. הנה. זה יוצא כמו מעטפה, אבל לא מדביקים עם דבק. אחר כך הופכים את זה, כן? הפכו את זה. עושים אחד. אחר כך עושים עוד פעם. כאילו, כשהפכנו את זה, צריך לעשות עוד פעם כמו מעטפה, אבל זה לא מעטפה. והנה, אחר כך מקפלים את זה הצידה, והאמת היא שזה גם לוקח זמן לעשות את זה. לא לוקח זמן כאילו לעשות את זה, לוקח זמן כשאתה רוצה לפתוח את זה, אז זה כמה זמן זה לוקח הזמן, הבנתם כאילו? הנה. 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 עושים ככה. קצת ככה, קצת אבל. עושים עם זה. באמת קשה קצת. הנה. הנה. סבבה. והנה יצא אקוואקווה. נגיד אקוואקווה לאקוואקווה, וגם כשאתם עושים את זה ככה, אתם תוכלו לעשות נגיד להדביק פה, ויצא לכם הציפציף, ופה לעשות עיניים, ופה לעשות עיניים, הבנתם? אוקיי. וככה מכינים אקוואקווה. תעשו לייק. יאללה ביי.